بحبك حبي عليك وحبي يا خي يا خي די, כמה רעש את עושה, אני מספיק שקט, די. שכנים האלה, כל הזמן רעש, כל הזמן בלגן, אין שקט. وقوله مشور عقله وانشاف يوم ويجيلي أمانة وانت تقابله تقوله الفرق نسيني وقوله مشور عقله وانشاف يوم ويجيلي وبحلفه بويلي النهار وليلي وبحلفه بويلي وبالنهار وليلي يا باي يا باي שבי. יאללה, מספיק חפרת לי כל היום. כל השכנים האלה, רק בלגן כל היום. נמאס לי מהבית הזה, נמאס לי מהסביבה הזאת, נמאס לי מהשכנים האלה. זהו? נמאס לי מהבית הזה, מההורים האלה. תגידי לי מתי די. זהו, תודה. אפשר? כן, קצת. תגידי, למה הבאת אותי לעולם הזה? אמא, מישהו ביקש ממך להיות פה? למה הבאת אותי? רציתי אותך. לא, אני לא רציתי לבוא. מישהו שאל אותי? אני לא ביקשתי להיות פה. כי אני לא ביקשתי. נמאס לי ממכם, נמאס לי מהבית הזה, נמאס לי מההורים האלה. תבואי לאבא בטענות. הנה אבא, כן, למה הבאת אותי לעולם הזה? היא אומרת, תחליפי הורים. אני אחליף הורים, אם יכולתי הייתי מחליפה, נמאסתם עליי, על זה שהבית הזה יישרף, שכולכם תישרפו, לא רוצה להיות פה, לא רוצה לחיות, לא רוצה ללמוד, לא רוצה לעשות שום דבר, נמאסתם עליי, לא רוצה אתכם. לא רוצה אתכם, קח, אבא, קח, תשתה עוד קצת. תשתה. איפה הערק שלך? קח. תשתה עוד קצת, הנה. תריב כל היום עם אמא ואבא, קח. תריב, שב, למה אתה? מה אתה עושה? קח, תעשן, תשתה קצת ערק. באמת, מה שתית כל היום זה לא מספיק. לא רוצה לדבר על למה ולא על אמא ולמה. אני אמנה שותפת לי, ביקשתי להיות פה. תסתכל בה ככה, היא כבר תדבר בעצמה. זאת רק מחשבה כזאת תקועה בין עוד מחשבות, רוצה את הכל לעצמה. מחשבה
אולי מישהו מהשולחן ירצה לשחק איתך. כדור. אבא ואמא שלי מתגרשים! מה את אומרת? מה אמרת? אמרתי שאבא ואמא שלי מתגרשים. מתגרשים? אז אמא אמרה, נכון, היו לך 2 בתים, שני מתנות עם הולדת. ואז הם שאלו אותנו, כאילו, מה אנחנו חושבים? אז אמרנו להם שגם אנחנו רוצים להתגרש, אני ואח שלי. הוא מעצבן, לאללה, אפשר איתו. כל הזמן נודניק, אז רוצה להתגרש ממנו. נראה לי בסדר, כאילו, פעם אצל אבא, פעם אצל אמא, פעם מתנה מאמא, פעם מתנה, כאילו, 2 בתים, אחלה, לא? נכון? הכי כיף! מה זה מה שאת כן, מתגרשים? נכון, כיף! ממש, את מקבלת הכל. ממש. את משתפת גם איתי וגם לי. איזה כיף. כן, גם המשפחה שלנו וגם המשפחה שלי, ובאמת זה נשמע לי ממש סבבה, חוץ מזה שאנחנו נעבור דירה למקום אחר, זה יהיה חדש, זה יהיה שונה, אבל לא יהיה את אבא, רוב הזמן. אבל שלא תיכנסי לדיכאון. שמתגרשים. אז זהו, האמת היא שאני בכלל לא מרגישה עצובה. מה, זה צריך להרגיש עצובה כאילו? אבל מה הייתה ההרגשה שלך הראשונה? לא הרגשתי עצובה. כשהודיעו לך שהם מתגרשים, לא הרגשתי עצובה. לא חשבת על זה? לא הרגשתי עצובה, העיקר שזה שאני דלוקה עליו בכיתה התייחס אליי וזהו. ולא שאלת אותם למה אתם מתגרשים? לא שאלתי אותם, כי הם לא לא שאל- אמרו לי למה, הם פשוט החליטו, הם... הם זה לא נשמע לי, כאילו כולם אומרים שזה סיפור, שזה נורא, שאני צריכה להרגיש רע, אבל בכלל לא מרגישה רע. כאילו באמת, מה, אני צריכה להרגיש רע? אני לא מבינה מה הסיפור. למה עושים מזה ביג דיל בכלל, שההורים מתגרשים? עושים מזה ביג דיל, יש ספרים. טוב, את יש לך בעיה של הגירושים, אני יש לי בעיה של זבל פה בלוד. אני סובלת כל פעם שאני רואה אנשים זורקים זבל בפח. דוגמה, אני מחכה לאוטובוס, פתאום בא איש אחד עם השקית שלו, ממטר הוא זרק. אמרתי לו, אדוני, ראית? שמת לב איפה נחת הזבל שלך? סליחה. מה סליחה? ועוד פתוח. החתולים באים, מחטטים, בלגן, זבובים וזה. קצת תושייה. מה זה יכול להיות? צודקת. צודקת? פחות זורקת זה ממטר, אני שם את זה מתחת לבניין, אני לא צריכה לה. כן. הפעם הבאת לדבר, אני אעלה אליהם הביתה, ואני תחסקי וגרבתי על הסיום ועכשיו. אני אעבוד את העבודה. או שיש אמהות שנותנות שקית כזו ענקית לילד קטן, והשקית היא לא כל כך חזקה. ועד שהוא מגיע לקונטיינר, הוא לא יכול להגיע לקונטיינר. הוא שם את זה למטה. ושוב הסיפור של החתולים ושל ה... ועוד דבר אחד, אני שמתי לב, אצל כמה חברות ככה במטבח, איך הן לוקחות, איך הן מקלפות את הירקות בעמידה,
מול הכיור ככה, יש להם ורידים ברגליים, הן עייפות, מקלפות ומקלפות ועגבניות וכל מיני רטבים וכל מיני זה, ואחר כך פותחים את הברז, שוטפים את הידיים על כל מה שהיא הכינה שמה בתור זבל, הכל נוזל עד שהיא מגיעה לפח, הכל נוזל עד שזה מגיע למעלית, הכל נוזל עד שהיא מגיעה לקונטיינר, כבר ריקבון. לא, אי אפשר להמשיך ככה, נכון? אתם יודעים, אני לא מתנהגת ככה, אני אגיד לכם איך אני מתנהגת במטבח שלי ואיך אני עושה. מישהו רוצה תוספת? אני לוקחת עיתון, אתם שמים לב? הלו, מי רוצה תוספת? הלו, אני לוקחת עיתון אורז וסלט. ואני לוקחת את הירקות ירקות. איפה הקולט? טוב, אני יושבת לי עם העיתון ועם הירקות שלי, אני יושבת ואני מקלפת לתוך העיתון, נכון? אני יכולה לשיר, אני יכולה לחשוב, באות לי כל מיני מחשבות לראש, אפילו בדיחות. אתם רוצים שאני אספר לכם בדיחה? כן? אישה אחת, כל שנה יש לה ילד ברוך השם. הילד הראשון, היא הולכת למשרד הפנים, היא אומרת לו, בבקשה, אני רוצה לרשום את הילד שלי, תעודת זהות, עניינים וזה. הפקיד יושב, כן, איך קוראים לו? אברהם. אברהם, קחי, רשמתי אותו. אחרי שנה עוד פעם היא באה אליו. אני רוצה לרשום את הילד. בסדר. איך קוראים לילד הזה? אברהם. נותן לה את התעודה. השלישי, עוד פעם בשנה הבאה, עוד פעם ילד. היא באה אליו, היא אומרת לו, אני רוצה לרשום את הילד, לעשות לו תעודה. איך קוראים לו? אברהם. תגידי גברת, מה זה? לכולם קוראים אברהם? איך זה יכול להיות? אדוני, זה הדבר הכי טוב שעשיתי בחיים שלי. כשאני רוצה להקים אותם בבוקר לבית ספר, אני אומרת, אברהם לקום, כולם קמים. אני אומרת, אברהם בוא לאכול, כולם באים לאכול. זה הדבר הכי טוב שעשיתי בחיים, וטוב לי ככה. אומר לה, טוב גברת, אבל אם את רוצה לדבר עם אחד מהם במיוחד, איך את קורא לו? היא אומרת לו, אז מה הבעיה? אני קורא לו לפי שם משפחה. זה, כשאני יושבת ואני מקלפת, אני חושבת, אני שרה, אני עושה את זה. אחר כך, אני לוקחת, לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא. אני צריכה ללכת לעגלה. שמתם לב? לוקחת את כל הזבל עם העיתון ואני הולכת. השם ישמור, מה מחכה לי שם? אני מפחדת ללכת לקונטיינרים, אני אומרת לכם את האמת. מהחלון. אני הולכת. אני הולכת לעגלה. אני הולכת לעגלה. אוי, העגלה נוסעת. השם ישמור, איך עוצרים את הדבר הזה? איך עוצרים? העגלה נוסעת. אוי ואבוי. אם אני אשחרר אותה, היא תלך למדרכה, מי שבא, היא תיכנס בתוכו, או שהיא תלך לכביש, והמכוניות שעוברות גם כן נפגעות. אז מה אני אעשה, ריבונו של העולם? מה את אומרת שאני משוגעת, מחזיקה פח זבל?
עגלה. למה? למה את אומרת שאת? בבקשה, בואי תעזרי לי. את לא יודעת מה הבעיה? העגלה נוסעת, תראי, העגלה נוסעת. אני לא יכולה. מה, לעזוב אותה? מה את אומרת? לעזוב אותה? אבל מה, זה סכנה. זה, כן. אוי! תקשירי אותה. חתול קפץ. והריח. הלו, אני מחזיקה אותה עכשיו, עם הכתף שלי, אני מחזיקה אותה, אבל מה אני אעשה? תקשירי אותה. כן? מה אתה אומר לי? למה אני עומדת פה? אז בוא תראה, בוא תעזור לי. אתה יכול? אתה יודע איך עוצרים אותה? אתה יודע איך עוצרים אותה? אתה לא יודע. סליחה, אבל אני לא משוגעת. אני אטלפן למוקד. הלו, מוקד 106? כן. במה מדובר? עגלה נוסעת. פה, באיילון 3. מה זה? תבוא ותראה, כן, היא נוסעת. בוא בבקשה. מה? עוד 10 דקות? אוי ואבוי לי. אבל יש פה ריח, וכואבת לי הכתף, והראש שלי, ואנשים חושבים שאני משוגעת. בוא מהר. אלוהים ישמור, 10 דקות עברו. הלו, מוקד! 10 דקות עברו. בוא כבר. שלום לכם. כן. בצורה כזאת. בואי, תצאי אותך מסתכל. כל הכבוד. איילת, תשאירי לנו משהו. תשאירי איזה חופשת האקליפטוס, איזה רבקה זוהר, איזה מעיין היה לי, איזה... את זמרת במקצועך. איילת! שומעים אותך. איילת!
הכתב יביא של רבקה מיכאלי. רבקה מיכאלי? רבקה זוהר. לא התחלת. אבל אני רוצה שיגיעו. תשתדל. מרחובנו הצר, על נגר אחד מוזר, הוא יושב בצריפו, ללא עושה דבר, איש אינו בא לקנות, ואין איש מנגר, כבר שנתיים שהוא כבר אינו מנגר, והוא חלום אחד נושא אותי לבבו, לבנות כיסא לאליהו שיבוא, על כפיו אותו יביא, לאליהו הנביא. והוא יושב ומחכה לו, כבר שנים חלמו שיצא לו, על כפיו יושב ומחכה לו, מתי? ילד! די, שקט, נו, אני לא כפתור, לא לוחצים עליי שאני אשיר. עזבו אותי בשקט, לא בא לי תמיד לשיר. גם אמא שלי בא לי כל אירוע, רוצים שאני אשיר. מה, אני לא יכולה להיות חלק מהחבר'ה? כל הזמן אני צריכה לשיר, בגלל שיש לי קול יפה? די, מספיק. לא רוצה לשיר. יש לך קול יפה ואת זמרת אופרה וכולם צריכים לדעת את זה, ואת שרה יפה ואנחנו נהנה לשמוע אותך. אולי עוד אחד. כל הזמן מציירת. נכון. לא רוצה לשיר. מה שאת מציירת השאלה. מה לשיר? תגידי מה שבא לך. אני לא יודעת מה לשיר. מה שאת לשיר? עוד איזה שיר קטן. סוכות עכשיו. שיר על הציור, לזה התכוונה ילדה. שיר על הציור. עוד שיר קטן. הילד. קטן. יש לך קול כל כך יפה, ערב. תטעם. זהו מהאופרה. פיקולה. די. עזבי את הילדה בשקט, מה שנקרא. זהו. כל הזמן, רוצים שאני אשיר, כל הזמן. די, עזבו אותי בשקט. טוב, בסדר, מה את עפה על עצמך? יאללה. שמענו, אל תשירי. נמאס. כמה אפשר להתבכיין? לא בא לי עוגה. רוצה עוגה? עוגה? אני הכנתי. שוקולד ועוגת תפוחים. מרים. תכין לנו אותם על השער. מרים. בגללו באת, נכון? חכי. נדבר לך אחר כך. את כל הזמן צועקת, לפחות יושבת בשקט. לא, היא חמודה, אני אוהבת את המשימה. אני סתם מתערבת עליה, נכון? העוגה שלך טעימה. העוגה טעימה. אפשר עוד עוגה? אבל שהיא טעימה בטח אפשר, בבקשה עוד עוגה, אני הכנתי. טעים. תודה. למה שאני אשקיל לבד? שריאל יביא. מה זה? הבנתם? בג'יפ להקמה. שיש פה. הוא רוצה עוד ערימה. מישהו רוצה את העוגה שנשארה לי? לא בא לי. אבל נביא לך עוד חביתה. אני רוצה את רק את הדבש, זה לא די. זה הילד לא טעים לרגיל. חבי, לא. לא, בג'וליה, עמית. תן לה.
אמא ואבא. אמא ואבא. אני מדליקה לי על זה, להביא המנוח, שתהיה מנוחתו בגן עדן. אני מדליקה לי על זה, לזכרה של ימי המנוחה, שתהיה מנוחתה בגן עדן. ואמא ואבא היקרים, כל פעם שאני באה אליכם, אני באה אליכם, אני מתגעגעת אליכם שוב ושוב. אתם חסרים לי המון. כל הימים האלה שכעסתי והתנהגתי לא יפה, והעלבתי ופגעתי והתחצפתי וזלזלתי, שהתייחסתי אליכם בימים מאוד מאוד לא יפים ולא טובים, שחשבתי רק על עצמי, שלא ידעתי להעריך אתכם כמו שהייתי צריכה באמת להעריך, כמו שכל ילד צריך להעריך את ההורים שלו. וזה הזמן שלי פה היום, אחרי כל השנים האלה. הגעתי למקום של הבנה, שינוי, תיקון. בכל מצב תמיד אהבתי אתכם. ואני רוצה להודות לכם. אני רוצה להודות לכם, הורים יקרים. אמא, אני רוצה להודות לך על זה שכן הבאת אותי לעולם הזה ואני שמחה להיות פה. שאני מאוד אוהבת אותך, תמיד אני אוהב אותך ואני מתגעגעת אלייך. אבא! אבא! תודה שהבאת אותי לפה. אני פה אוהבת אותך, מתגעגעת אליך. אבא, תסלח לי שהייתי כזאת רעה ופגעתי בך. אני מאוד אוהבת אותך. תודה לאבא ואמא שקנו לי כל כך הרבה דברים והעניקו לי, אם זה מתנות וטיולים ובגדים. תמיד דאגו שיהיה אוכל בבית, שיהיו משחקים. אמא כל הזמן הייתה מטפלת בכל החיות שהייתי מביאה לה הביתה מהרחוב. הייתה יוצאת איתי לטיולים, קונה לי מלא איפור ובגדים. אמא הייתה החברה הכי טובה שלי, ואבא, אני הייתי נסיכה שלו. אחרי כל השנים האלה, תודה אבא. אני לא מוותרת עליכם, אתם הייתם ההורים הכי טובים עבורי. כל רגע איתכם, תודה לאלוהים, שזכיתי שהייתם ההורים שלי. ותודה על כל מה שהענקתם לי. תודה למרים שבאה היום, ותודה ליאור החתיך ההורס שבא היום, ותודה לחלי, ותודה רבה ללאה. ותודה רבה לחני שבא היום. תודה רבה חני, מאז שאני איתך, המון בנות. תודה רבה.
חברים, תודה רבה לכם, אנחנו מקווים מאוד שנהנתם. יהיה לנו עוד סבב בספרייה עם שולחן הרבה יותר גדול. אתם מוזמנים להפיץ לחברים. האירוע הזה נעשה לגמרי בהתנדבות, וזה, אם מישהו רוצה להשאיר כמה ג'ומות אתם מוזמנים, אתם לא חייבים. שמנו פה זה. מישהו רוצה עוד לנשנש, להישאר לדבר, משהו בא לכם, אתם מוזמנים.